ועוד הם ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיטה שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016, ניתוח שלצורכו הם גם ביצעו עבירה של חטיפה. הם הרדימו אותי פה בבית שלי, חטפו אותי, ביצעו בי ניתוח מוח והחזירו אותי לבית שלי. עכשיו אני שוכב במיטה, הם עושים לי זמזומים עוצמתיים בתוך המוח ופה גירוי חוזר ונשנה ותקירות, וגם תקירות באצבעות של הרגליים. בבוין של רגל ימין הם שמו לי, הם שמו לי עוד 12 שבבים שונים בכל הגוף בשנת 2020, שנכנסתי לניתוח בברך ימין בהרדמה מלאה בבית חולים הדסה עין כרם בירושלים. בניתוח הזה הם שמו לי 12 שבבים שונים בכל הגוף, בשתי הגודלים של הרגליים, בבוין של רגל ימין, בברך ימין, בסק האשכים, בפי הטבעת, פה בעצם החזה, פה בגרוגרת, באוזן שמאל, פה על האוזן, באוזן שמאל, באגודל של יד ימין, ופה בבוין של יד ימין. בכל המקומות האלה הם שמו לי את השבבים התת רמה שלהם, שגורמים לנפיחויות ולדקירות, והם מפעילים אותם. אז אני שוכב עכשיו במיטה, הם עושים לי דקירות כואבות, מקפיצים אותי במיטה עם דקירות כואבות באצבעות של הרגליים, הפליצות בנפליצות האלה, חילות המין האנושי, וגם מה שהם מפעילים לי, שהם שמו לי ליד פי הטבעת, אז זה גורם לי להיכנס איזה בין 5-10 פעמים כל יום לשירותים. המפגרים האלה, איזה חילות מין אנושי שמים לבן אדם שבב בפי הטבעת. נימח שימם ושם זכרם, זולים וגסים, בהמות גסות, זולים, נימח שימם ושם זכרם. בהמשך לכל מה שסיפרתי, ומניתי עוד הרבה דברים שונים שהם עשו לי בסרטונים קודמים, אין לי כוח עכשיו לחזור על כל הדברים. כל המוח שלי מלא בזמזומים וכל מיני כאלה דברים, אין לי בהירות מחשבה, ואני לא רוצה סתם להתחיל להתבלבל עם כל מיני דברים וכולי, אז אני לא רוצה להאריך יותר מדי. אז מה שסיפרתי זה מספיק לי בינתיים. בהמשך לכל מה שסיפרתי בסרטונים קודמים, אני שורב במיטה והפליצות האלה מקפיצים אותי עם דקירות באצבעות של הרגליים, שהם עשו לי את זה בבית חולים הדסה עין כרם בירושלים, עושים לי פה גירוי שוב ושוב ודקירות וזמזום עוצמתי בתוך המוח שפה, שעכשיו הוא בצד שמאל של הראש. מאז אתמול בשעה 10:30 בבוקר ועד עכשיו 7:30 ביום שני בבוקר, מיום ראשון ב-10:30 בבוקר עד יום שני ב-7:30 בבוקר, והם מונים ממני לישון. ולפני כן הם עשו לי במשך 3 שבועות ברציפות זמזום עוצמתי בתוך המוח. אני חושב שהם מנסים להשפז אותי בכפייה, שישרת אותם, כפי שהם עשו כבר 3 פעמים. הם גרמו לי איזה 3 פעמים שזה יקרה, וגרמו גם לזה ש3 פעמים המשטרה יעצרו אותי ושיפתחו נגדי כל מיני תיקים פליליים, והם גרמו לזה באמצעות עינויים, התעללויות ומניעת שינה. וזה בהמשך לכל מה שסיפרתי בסרטונים הקודמים.